אז זה קרה אתמול בבוקר, כמה שעות לפני המתקפת הטרור. עברתי כאן בחוזרי הביתה ונעצרתי לצלילים שמאוד נעמו לאוזניי. אותו מקום, אותו רחוב, מול אותה חנות, אותה מדרכה, אותה מרצפות. בבוקר, מוזיקה, בערב, מוות וטרור. צהריים טובים, שבת שלום. שטרסבורג התעוררה היום, יום שישי, לבוקר, אמנם קר, באזור האפס מעלות, אך אופטימי יותר. אתמול בערב הצליחו כוחות הביטחון כאן לחסל את המחבל שהרג בשוק חג המולד לפני יומיים, שרצח 3 אנשים ופצע כמה קשה. מסתבר שהוא הסתתר ב-48 השעות שחלפו מאז הוא ביצע את הפיגוע באותה שכונה בה הוא גר, נוידורף, שכונה מרוחקת מכאן, מדירתנו, בערך 2 קילומטר. אני אתמול דיווחתי מהמקום שבו קרה האירוע. כיכר קלבר, מרכז שטרסבורג, כאן מטרים סורים מכאן הייתה אתמול מתקפת הטרור. כפי שאתם רואים, הכיכר ריקה לחלוטין. ביום רגיל של אמצע דצמבר, בימי שוק חג המולד, המקום הזה שוקק אנשים, קשה לזוז כאן. היום הכיכר ריקה כמעט לחלוטין, חוץ ממספר צוותי טלוויזיה. נרות של זיכרון הודלקו במספר פינות, מחזה שמוכר לנו לצערנו היטב. אם נחזור למחבל, ההנחה שהוא הצליח לברוח לגרמניה הסתברה כלא נכונה. בנושא הזה יש כאן קלות, הנראית לי לפחות כישראלי, בלתי נסבלת של מעבר בין שתי הארצות. יש כאן רכבת קלה שנעה הלוך וחזור מדי 5 דקות מסטרסבורג אל גרמניה ושוב. בגרמניה זה לעיר קל. כמובן בלי כל בדיקות. הרכבת חולפת מעל נהר הריין וזהו, אתה בגרמניה. תנועת כלי הרכב עוברת גם היא ללא כל ביקורת, כיאה לאירופה המאוחדת. ושוב התעורר כאן בצרפת הוויכוח לגבי מקורותיו ושורשיו של הטרור. בנושא הזה אני חייב להודות שהתקשורת הצרפתית עשתה כברת דרך עצומה בשנים האחרונות. לצערי הרב, בין היתר בגלל אירועי טרור מאוד קשים שפקדו את צרפת. ומעכשיו לא מתביישים ולא חוששים לקרוא לילד בשמו טרור איסלאמי קיצוני. עכשיו מה שנותר זה לנתח איך נלחמים בו. האם יורדים לשורשיו האידיאולוגיים? האם מזרימים כספי עתק לאותם שכונות בהם מרוכזת השכבה הענייה של החברה המוסלמית על מנת להעניק להם שירותי רווחה וחינוך נאותים יותר, או האם משפרים את המודיעין? אני עוקב אחרי כל אלה בסקרנות מלווה בחשש. אם אירוע טרור כזה היה מתרחש חלילה בזמן הדלקת נרות חנוכה, הדלקה פומבית לא רחוק מכאן, הוא היה מעורר סערה, אבל הסערה הייתה דועכת עד מהרה. צרפת לעולם, למרות הכחשותיה הגורפות, ידע להבחין היטב בין טרור המופנה ליעדים יהודים לבין זה המופנה לסמק כל כך אופייני, שורשי, צרפתי, אך באותה מידה כלל אירופאי. שוק חג המולד בסטרסבורג. מיקי באגן, סטרסבורג.